שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין אוזני המן במילואים שונים. גבינה, פרג, שוקולד, תמרים ועוד. המצרכים לבצק: 2 כוסות קמח מנופה, כפית שטוחה אבקת אפייה, 3 כפות גדושות סוכר, ביצה אחת, 100 גרם חמאה ומרגרינה בטמפרטורת החדר ו2 כפות מים קרים. מילוי הגבינה: 300 גרם גבינת ריקוטה, כפית שטוחה קורנפלור, כף סוכר, כפית תמצית וניל, ביצה אחת, גרדה מלימון, שקדים מצופים בשוקולד, ואבקת סוכר לפיזור על כל האוזני המן. אני שמה את כל מצרכי המילוי בקערה, מערבבת לתערובת אחידה ומניחה בצד. מילוי פרג: 200 גרם פרג, חצי כוס סוכר, חצי כוס חלב או מים, 2 כפות דבש, אגוזים טחונים, גרדה מתפוז וקוביית חמאה ומרגרינה. אני שמה חלב, פרג וסוכר בסיר קטן ומערבבת. מוסיפה את הדבש ומערבבת היטב. מוסיפה מעט חמאה ומערבבת היטב. מביאה לרתיחה, מנמיכה את האש ומבשלת עוד כ5 דקות. אני מסננת את המילוי שלא יהיה יותר מדי נוזלים. אני מוסיפה גרדת תפוז ואגוזים טחונים, מערבבת היטב ומניחה בצד.
מילוי של מחית תמרים עם אגוזים טחונים, ומילוי שוקולד למריחה. הכנת הבצק. אני שמה את כל מצרכי הבצק בקערת המיקסר, מלבד החמאה והמים הקרים. ומערבלת. אני מוסיפה את החמאה וממשיכה לערבל עד לתערובת פירורית. מוסיפה כף מים קרים וממשיכה לערבל עד לאיחוד הבצק. אם הבצק לא יתאחד, תוסיפו עוד כף מים קרים ותמשיכו לערבל עד לבצק אחיד. אני עוטפת את הבצק בניילון נצמד ומכניסה למקרר לפחות כשעה. אני מוציאה את הבצק מהמקרר ומרדדת לעלה בעובי 0.5 סנטימטר. אני קורצת עיגולים מהבצק בגודל בינוני.
אני ממלאה כחצי כפית מהמילוי במרכז העיגול. אני מקפלת את הבצק לחצי ומהדקת צד אחד. אני מקפלת את הצד הנגדי ומהדקת את שתי הצדדים. חשוב להדק היטב, שלא ייפתח באפייה. אני שמה במרכז המילוי שקד מצופה שוקולד. מניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה. אני מורחת ביצה רק על הגבינה. אני שמה ממרח תמרים בקערה, מוסיפה אגוזים טחונים ומערבבת היטב. אני מכינה גם אוזני המן במילוי תמרים עם אגוזים טחונים, במילוי שוקולד, במילוי פרג, במילוי ריבות. מכניסה לתנור שחומם מראש, בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, כ-20 דקות, עד שהקצוות מזיבות מעט. מצננת לחלוטין ומפזרת מעל אבקת סוכר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.